שלוש עשרה. שלוש עשרה. עיסוקים. עיסוקים. מה המקצוע של מרתה? מה המקצוע של מרתה? היא עובדת במשרד. היא עובדת במשרד. היא עובדת במחשב. היא עובדת במחשב. איפה מרתה? איפה מרתה? בקולנוע. בקולנוע. היא צופה בסרט. היא צופה בסרט. מה המקצוע של פטר? מה המקצוע של פטר? הוא לומד באוניברסיטה. הוא לומד באוניברסיטה. הוא לומד שפות. הוא לומד שפות. איכן פטר? היכן פטר? בבית הקפה. בבית הקפה. הוא שותה קפה. הוא שותה קפה. לאן הם אוהבים לצאת? לאן הם אוהבים לצאת? לקונצרט. לקונצרט. הם אוהבים להאזין למוזיקה. הם אוהבים להאזין למוזיקה. לאן הם אוהבים לצאת? לאן הם לא אוהבים לצאת? לדיסקו. לדיסקו. הם לא אוהבים לרקוד. הם לא אוהבים לרקוד.